אני רואה את זה יפה. אז זה פחות טוב. תשים את הזום הגדול הזה, לא? ורך אתו אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשוני במצוות וציווני ליד לפניך אני קורא אתו אדוני אלוהינו מלך העולם שעושוני שמלה ביצעני ביום המוהי בזמן הזה סעלו לי ונמדליקים על הניסים ועל הנפלויס ועל התשיעי זמן הלחומת שעשיסו על אבסייני ביום המאים זמן הזה על דקנך הקדושים וכל שמוי נזמי חנקה נראה סעלו לי קודשם היינו נרשיס ושתמס בהם אלא לרוי סום בלבד כדי להוידויס אלא לאלה שמרה גודו אלא נסכר בל נבוסכר בל נשאר סכר Oh, no, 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 no,
Oh, yeah.
I'm gonna be a
Ale gdy nie ma, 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 ale gdy nie